2,000 ישראלים הפסיקו להיות פראיירים. זאת המהפכה. בשנה אחת. ברגע מאוד מרגש, המהפכה מתחילה היום. מהפכה אמיתית בשוק הסלולר. המחירים צומחים, החבילות פשוטות, השיחות לחו"ל כלולות בחבילה, והצרכן לראשונה חופשי ובוחר לעזוב את המפעילות המחלקות. גולן טלקום הופכת להיות הרובין של עולם התקשורת, והפרגון מגיע מכל כיוון. המהפכה שלנו מתרחשת באינטרנט. עשרות אלפי לקוחות מצטרפים אלינו באמצעות אתר פשוט וידידותי, בלי מרכזי שירות, בלי תורים. אני ראיתי היום במוקד השירות של גולן טלקום לפחות 90 נציגים שעובדים. היום השירות הטלפוני שלנו, אנחנו עולים יותר מהר מהחברות הסלולריות. בקיץ חתכנו את המחירים לחו"ל ב-75% והפסקנו את החגיגה שהייתה על חשבונכם. תוך 3 חודשים בלבד, 100,000 לקוחות החליטו להפסיק להיות פראיירים. אמרנו 100,000 משתמשים, המהפכה לא יוצרת. הוספנו 22 מדינות נוספות, פתחנו את שערינו מלקוחות כרטיסי הפריפייד והוספנו את הננוסים לאוהבי האייפון. חצי שנה הבאה החלטנו להחזיר אהבה ללקוחותינו. לראשונה בישראל, מבצע ללקוחות הקיימים, 4 חודשים חינם לכל בן משפחה שמצטרף. ובתועדות ממשיכות. התחרות מתעצמת, חברות הסלולר מורידות את המחירים, ואנחנו נחושים. הצרכנים הישראלים חייבים להפסיק להיות פראיירים. קוראים לחבילת סלולר מעל 49 שקלים לחודש, קוראים לחבילה יקרה מדי. חתכנו את המחיר ל-49 שקלים, והמתלבטים עוברים עכשיו לגולן טלקום. שנה חדשה, המהפכה הצליחה. עם ישראל כולו מחפש בגוגל את גולן טלקום. כמה שעוד גירדנו וחרכנו, לא מצאנו איזה שלד נוראי בארוך. מעל 100 נקודות מחירה מקריית שמונה ועד אילת. הלקוחות שלנו שוב מרוויחים. ראיתי שיש מבצע בגולן טלקום, שאם מצרפים חבר, מקבלים צ'ק. צ'ק לכל חבר שמצטרף ושים לרכב ללא עלות חודשית. מחליטים שוב לזעזע את השוק. 0 שקלים לחודשיים הראשונים, הכל כלול. ועוד הפתעה קטנה לפני שהסתיימה לשנה. נותנים יותר באותו המחיר. שלום, כאן מיכאל גולן, מגולן טלקום. יכולנו לעלות עכשיו פרסומת גרנדוזית בטלוויזיה ב1,000,000 שקל. מצפוני ללא הגבלה, 60 דקות שיחות כולל שיחות לחו"ל, ו10 מגה גישה, כל זה ב9 שקלים 99 אגורות לחודש. מהיום ולתמיד. צריך להודות ביושר. מיכאל גולן ושותפיו הורידו לנו את המחירים וגילו לנו הפראיירים שאכן היינו פראיירים. זוהי תמציתה של השנה הראשונה שלנו. פשטות, בהירות ואמינות. בטובים יותר ומשנים רחוק. מזה נהנים יותר מ-250,000 לקוחות שלנו. גולן טלקום, מספיק להיות פראייר. תודה רבה שבאתם. כבר שנה, הזמן רץ מאוד מאוד מהר. אני לא יודע מבחינתכם, אבל לא ראיתי את השנה, כמעט לא ישנו. למה? כי עבדנו ונמשיך לעבוד לטובת הצרכן הישראלי. מה זאת אומרת? וזה גם הסבר של הבדל בינינו בין גולן טלקום לחברות האחרות. ה-DNA שלנו זה ללחוץ על השוק ולשפר את המצב של הלקוח הקיימים שלנו ושל כל השוק הסלולר בישראל. דוגמה, השקנו חבילת 99 שקל, פעם הראשונה שזה לא הגבלה, שיחות, MMS, SMS, הוספנו שיחות לחו"ל, 55 ילדים, ומה אתם יכולים לראות פה? 2 דברים. קודם כל, כולם מדברים על חבילה ללא הגבלה, חוץ מאנחנו, ובשביל להיות, להגיד את כל האמת, עוד מתחרה אחד, אם אתם גולשים מיד כסף מסוים, אתם משלמים חריגות. בגולן טלקום, לא. בגלל שלנו גיגה, יש ירידה של מהירות, אבל אין חריגה בדאטה. דרך אגב, זה קצת מצחיק לראות שאפשר לדבר על חבילה ללא הגבלה עם הגבלה בקצב דאטה. דבר שני, הוספנו, בכוונתנו, לשפר ולעבוד לטובת הצרכן, הוספנו 26 יעדים בינלאומיים.
היום, ברוב מהמקומות אפשר לדבר, בלי לשלם גרוש, זה כלול ב-99. רוסיה, אוקראינה, ארגנטינה, ארצות הברית, קנדה. והתפיסה הזאת, להמשיך לבד, לשפר את החבילות, להוסיף דברים, זה מה נעשה לעולם ועד. זה ה-DNA שלנו, זה האסטרטגיה שלנו. זאת אומרת שצריך להבין, נותנים את הטוב ונמשיך לתת את הטוב. עוד דוגמה, את החבילה 9 שקל, 60 דקות, 60 SMS ו10 מגה שהשקנו. עכשיו, SMS ללא הגבלה בשביל 10 שקל לחודש. ואפשר לדעת 60 דקות, לא רק לרשתות ישראליות, לכל רשתות של 55 יעדים. זה חבילה מאוד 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 זולה. צריך לדעת שבשביל 10 שקל אצל החברות האחרות, ברוב מהזמן אין לכם מקסים, בלי שיחות בלי שום דבר. היום במדינת ישראל SMS ללא הגבלה זה בשביל פחות מ-10 שקל. אנחנו, וקראתי הרבה דברים על זה, ואני רוצה לעצור ולהגיד מילה. היו המון צינים על ההשקה שלנו, על העתיד של החברה. אני רוצה להגיד לכם, הכל בתוכנית העבודה שלנו. יש לנו פעולות, כל כמה שבועות, כמה חודשים, לא רק מבצעים, גם פעולות בלתי תקדים, בשביל להמשיך להוביל את התחרות בשוק הישראלי. אם זה יעצור, קראתי כמה פעמים שזה יעצור יום אחד אחרי הערבות בנקאית או בשלב מסוים, לא, זה לא יעצור. זה ה-DNA שלנו, זה האופי שלנו. נמשיך להוביל את התחרות. מה עשינו? קודם כל, וראיתם את זה בסרט, 4 חודשים חינם, רק ללקוח הקיימים שלנו. אחר כך, 6 חודשים ב-50%, ב-49 שקל. חבר מביא חבר ומביא צ'ק, כי מי התומכים הכי גדולים של גולן טלקום? הלקוח הקיימים. אז במקום להשתמש בסוג של מתחבר, סוג של דילרים, הכי חשוב להגיד להם תודה רבה ולתת להם צ'ק שהם יצטרפו לקוח חדש. חודשים חינם בחבילה ללא הגבלה, זה עדיין בתוקף, ונתנו גם רק ללקוח הקיימים 3 חודשים חינם בשביל החבילה 9 שקל, אחרי השיפור שעשינו והוספנו את ההוספה של ה-SMS ללא הגבלה. שירותים נוספים, וזה מראה לכם גם שאין לנו אופי של חברה סלולרית, אין לנו אופי של חברה תקשורת, אבל כן, בכל שירותים החשובים אנחנו נהיה פה וגם נמשיך להוסיף שירותים שעדיין לא קיימים בשוק. יהיו כמה הפתעות בשבועות וחודשים הבאים. מה הוספנו? שים גול לרכב, שים לדיבורים לרכב, צריך לדעת שנכון לעכשיו אנחנו החברה החדשה היחידה עם השירות הזה. ודבר שני, השירות הזה הוא בתשלום אצל החברות האחרות, אצל החברות הוותיקות. אצלנו, השים לרכב זה חינם, וזה לכל לקוח שלנו 99 שקל או 10 שקל. אוטוטו אנחנו ניתן את האפשרויות לבעל דרכון זר וכרטיס אשראי זר להצטרף לגולן טלקום, ועוד משהו יותר משמעותי מבחינתנו, כי אנחנו רוצים להוביל את התחרות בשביל כל עם ישראל, את הוראת קבע על חשבון דואר. יש חלק משמעותי של האנשים שאין להם כרטיס אשראי ולא רוצים לתת את הכרטיס אשראי. לפני הקיץ הם יהיו עם אפשרויות להצטרף גם למהפכת גולן טלקום וגם ליהנות מהמחירים הכי זולים. פה אני רוצה לעצור דקה, כי זה אולי משהו שאנחנו הכי גאים. שהשקנו, וגם לפני, כל האנליסטים, המתחרים, חלק משמעותי של העיתונים, של העיתונאים, אמרו, לא, אתר אינטרנט זה לא מתאים לסלולר. האתר אינטרנט שלנו, גולן טלקום.co.il, ב6 שפות, הוא המנוע של גיוס לקוח שלנו. ואפשר להגיד שהיום הוא אחד מהאתר אינטרנט, אי-קומרס, הכי גדול במדינת ישראל. כי כן, רוב גדול, כמעט כל המצטרפים שלנו, הם הגיעו דרך האתר גולן טלקום.co.il. זה שינוי תפיסתי של הצרכן הישראלי. זה שינוי תפיסתי של השוק הסלולר. ולמה זה חשוב? כי זה פשוט, ויותר מזה, זה שקוף. זאת אומרת שאתר אינטרנט זה איך להוכיח שאתה נותן את כל הפרטים שהלקוח פוטנציאלי קיים
שרוצה להצטרף, הוא יכול לבחור את הכל, הוא יכול להסתכל בכל, הוא יכול ממש לשלוט אם הוא רוצה או לא רוצה להצטרף. וזה שינוי מאוד משמעותי, ועדיין אנחנו היחידים, עם התפיסה הזאת, עדיין אנחנו היחידים שמגייסים לקוח דרך האתר אינטרנט. למה? כי אנחנו היחידים שכל התנאים שלנו מאוד ברורים, מאוד שקופים, ואנחנו נותנים את כל האלמנטים. המשחק של משא ומתן אישי בין החברות הוותיקות ללקוח לא מסתיים, והם ממשיכים. הוספנו 105 נקודות מכירות ברחבי הארץ, עם חנויות עצמאיות ועם הרשתות באג ובסט מובייל. אנחנו ממשיכים למודל שלנו, אין לנו נקודות מכירות שלנו. חתמנו הסכם אסטרטגי מאוד מאוד חשובים, מאוד חזקים, וזה נותן לנו את האפשרויות. למישהו שרוצה לקבל את הסים על המקום, הוא יכול מקריית שמונה לאילת לקבל את הסים. דבר שני, מישהו שרוצה לקנות מכשיר, לקבל תיקונים על המכשירים, ללכת ל-105 נקודות בשביל לקבל את השירות הזה, לקנות את המכשיר. גם, דרך אגב, את המכשירים הכי חדשנים. השקנו מבצע על ההשקה של הגלקסי S4, ובזכות השותפים שלנו, באג ובסט מובייל, זה נותן לאפשרויות ליהנות ממחיר מאוד טוב במכשיר ולהמשיך ליהנות מכל היתרון של גולן טלקום. אנחנו דומים לסטארט-אפ ישראלים קלאסיים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאין לנו חובות. מי מממן את החברה? הבעלים. זה הבניין, המשפחת פריון והדין. אני קורא לפעמים שהמצב הפיננסי שלנו הוא בסימן שאלה. אם אתם מסתכלים את המצב הפיננסי של כל שחקן בשוק, וכל אחד יש ים של אגף, יש גם של חובות. אנחנו היחידים בלי חובות, בלי אגפים, במצב פיננסי בריא. מי מממן את החברה? הבעלים. דבר שני, אנחנו מאוד ממוקדים על מה אנחנו עושים, ואנחנו חברה רזה, שימשיך להיות חברה רזה. 35 עובדים, יותר מ-200 אנשים בשירות לקוח. השירות לקוח הוא איתנו בתל אביב, באותו משרדים, וזה משהו דרך אגב, גם שאנחנו מאוד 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 גאים, כי התחלנו, אתם יודעים את זה, בקושי. היו כל כמה מיני שבועות דרך אגב, מהחברות הוותיקות, שאין לנו מענה אנושי, שאנחנו לא זמינים, שאנחנו לא עונים כמו שצריך. היום זה לא רק אני שאומר את זה. כל מבחנים של כמה מיני כלי תקשורת בדקו את השירות לקוח של כל החברות חדשות וותיקות, והיום יש לנו שירות לקוח מהיר, זמין ומאוד איכותי, ואם אנחנו משווים מול השוק, אנחנו ממש בפרונט ליין של השוק, אנחנו עם התוצאות הכי טובות. ונמשיך. המטרה שלנו, ואנחנו שם, זה 2 דקות של זמן המתנה בממוצע, ולענות באימיילים או בשאלות בפייסבוק בין 24 ו-48 שעות. זה עובד מכמה חודשים כבר, זה הבדל משמעותי בינינו לחברות חדשות אחרות, וזה גם עושה לנו עכשיו הבדל לטובת גולן טלקום וגולן טלקום לחברות הוותיקות. 257,750 לקוח. זה נטו. זאת אומרת שכל האנשים שהגיעו והצטרפו לגולן טלקום, פחות כל האנשים שעזבו גולן טלקום. בשנה. זאת אומרת שנטו, יום ולילה, ימי רגילים או שבתות, ימי רגילים או חגים, ימי עבודה או ימי חופש, כל 2 דקות לקוח אחד מצטרף מגולן טלקום. כל 2 דקות במשך 365 ימים. זה הישג מאוד משמעותי. אנחנו אומרים להם תודה רבה. אנחנו יודעים שבלי הלקוח שלנו אנחנו כלום. ואנחנו יודעים שה-257,000 האלה מחזקים את התחרות וממשיכים ממש להיות המנוע של התחרות בשוק הסלולר בישראל. אני גם יכול להגיד שהמחאה החברתי מתחילה שוב. אפשר להגיד שאנחנו היחיד של המחאה החברתית שלפני כ2 שנתיים. למה?
כולם יודעים שיש בעיה של יוקר החיים. זה מציאותי, זה אמיתי. באיזה מגזר של המשק המחירים הם ירדו רק בסלולר. בזכות מי? בזכות גולן טלקום, אבל יותר מזה, בזכות ה-257,000 שהצטרפו אלינו. עוד דבר שאני רוצה להגיד, הרבה מכם מסתכלים במספרים של המספר ניידות, כל השוק יודע את המספרים, כמה עברו לזה חברה לזה חברה, אבל צריך לדעת שיש אצלנו, וגם בגיוס יומיומי, 30% של הלקוח שבאים בשביל לבחור מספר חדש עם הקידומת שלנו 058. זה מאוד משמעותי וזה ימשיך כל יום. הממשלה נתנה לפני כמה חודשים את כל הפרטים לגבי ה-7% נתח שוק. וגם פה יש כל כמה מיני אלמנטים של גלגול, אז אני רוצה לפרט את כל המצב. הערבות הבנקאית של גולן טלקום מול משרד התקשורת זה ערבות של 350 מיליון שקל. הערבות הזאת נתנו בשביל לקבל את הרישיון, בשביל להיות את המפעיל החמישי, את המפעיל החדש במדינת ישראל. המטרה זה לקבל את הערבות בחזרה. איך? לפי חוקי המכרז אנחנו צריכים להגיע ל-7% נתח שוק. הממשלה נתנה מספרים בכמות סינים, בכמות דקות ובשקלים של הכנסות. הם מגדירים את העוגה, את השוק, לפני הכניסה שלנו. ויש לנו עד דצמבר 2016, עוד יותר מ3 שנים, בשביל להגיע ליעד. היעד, אם רוצים להזכיר רק מספר אחד, זה בין 350 ל-400 אלף לקוח. למה אני אומר בין? כי כמו אמרתי לכם, זה גם תלוי בהכנסות ובכמות דקות. עשינו יותר מ2/3 של העבודה, יותר מ2/3 של הדרך. אין לנו ספק שנגיע ב-2016, בדצמבר 2016, ל-100% של אחוז בחזרה. זו הייתה התוכנית המקורית שלנו מיום הראשון, זה הישג משמעותי. ולפני זה, בדצמבר 2013, בעוד 8 חודשים, יש תחנת ביניים שהממשלה נותנת ליניארי פרופורציונלי איפה נגיע. אז היום הגענו ל2/3, נגיע ל-75%. וגם זה הישג גדול, צריך להודות שזה לא היה מתוכנן בתוכנית המקורית שלנו. אז בשביל להיות מאוד ברור, מימנו את הכל, השקעות של האנטנות, שוטף יומיומי, ערבות בנקאית מהבעלים, בסוף שנה נקבל חלק משמעותי של הערבות, ובדצמבר 2016 נקבל 100% של הערבות. בניית תשתית, אנחנו לא הבניינו, אי אפשר להרוויח שאתה הבניינו. יש סימן שאלה, אני לא מדבר על השוק ישראלי, אבל יש סימן שאלה בכל העולם כולו על העתיד של ההבניינו. אנחנו חברה סלולרית אמיתית, מה זאת אומרת? זאת אומרת שאין כסף, אין סוד, צריך לבנות את התשתית. אנחנו בונים את התשתיות שלנו, אנחנו בונים את האנטנות שלנו, יש לנו כבר 500 אנטנות, אנחנו נהיה עם 900 אנטנות בסוף השנה, מתקני גישה, כמה היתרים, וזה נכון שהגיעה כבר ממשלה חדשה ושר חדש. זה הדבר הכי חשוב מבחינתנו בשביל הרגולטור החדש, להמשיך או לשפר את המערכת החוקית של האנטנות. כן, אנחנו חייבים להמשיך לבנות אנטנות, אנחנו חייבים לעשות את הכיסוי של כל המדינה. אני גם רוצה, דרך אגב, בשביל לסיים על זה, להזכיר את היעד ואת האלמנטים של הרישיון. אנחנו משתמשים ב-National Roaming. יש לנו 7 שנים בשביל לעשות את הכיסוי של 90% של האוכלוסייה. זאת אומרת, עד ינואר 2019, וכן, נתמודד מול ההתחייבות שלנו, גם אם זה נכון שזה מאוד תלוי
מהשינויים של המסגרת החוקית, הרגולטורית, מבחינה של הניירות ערך. מה עוד? למה אנחנו פה? אנחנו פה בשביל מסר מאוד פשוט שהיום התחרות מציאותית, שהיום אנחנו פה ולעולם ועד. אני קורא כל הזמן שכל פעם שאנחנו עושים משהו זה מראה שאנחנו בלחץ, אז ממש אל תכתבו את זה שוב, אנחנו עושים משהו כי אנחנו רוצים להמשיך להוביל את התחרות ולהמשיך לעבוד את טובת הצרכן הישראלי. איזה סוג של פידבק קיבלנו מול החבילות שלנו, מול ההצעות שלנו? יש חלק מהאוכלוסייה, אולי לא אתם, שאמרו עדיין אנחנו לא משתמשים הרבה בדאטה. עדיין אנחנו לא משתמשים הרבה בגלישה. למה? חלק כי הם חרדים, חלק כי יש להם מכשיר דור שני, חלק כי הם משתמשים בווי-פיי, חלק כי הם נכון לעכשיו אין להם סמארטפון והם לא יכולים להשתמש בדאטה. אבל הם אמרו, הקונספט שלכם, של שיחה ללא הגבלה, הוא קונספט מאוד מאוד מתאים. אז שמענו את זה. מה אנחנו חושבים על זה? אנחנו חושבים שיש היגיון בזה. שזה נכון, שנכון לעכשיו, לא לכולם רוצים דאטה ללא הגבלה ומשתמשים בגלישה. אבל מה בטוח? שזה משהו זמני. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהראייה שלנו, לא רק שלנו, שהגלישה תהיה לכולם בעוד כמה חודשים, שנה, שהכיוון היסטורית זה לתת גלישה ללא הגבלה לכולם עם סמארטפון. אז חשבנו על זה, מקווה שהמסר יחזור שוב, אבל אפשר גם לתת ולגלות את הסוד הזה. אנחנו משיגים חבילה יום הולדת. זה לא מבצע, זה חבילה. זאת אומרת שזה ללקוחות הקיימים, ללקוחות החדשים, אבל כמו כל יום הולדת, יש לו פרק זמן מוגבל, זאת אומרת שאפשר להצטרף עד סוף יוני ורק עד סוף יוני. חבילה שכולל שיחות לרשתות ישראליות, SMS לרשתות ישראליות, ללא הגבלה. אין בחבילה הזאת גלישה, MMS או שיחות לחו"ל. המחיר של החבילות מאוד מאוד זולות, הדאטה בגלישה גבוהות בדאטה. והמחיר החודשי של החבילה יום הולדת שלנו, חבילה SMS ושיחות ללא הגבלה. אולי המחיר יגלה מהמסך. המחיר של החבילה הזאת, תנחשו, זה מאוד פשוט, הוא 50 שקל לחודש. בשביל 50 שקל לחודש, כל המצטרפים החדשים או כל הלקוח הוותיקים, הם יכולים ליהנות משיחות ב-SMS ללא הגבלה. זה המתנה שלנו בשביל היום הולדת, זה המתנה שלנו ללקוח שלנו ולמצטרפים החדשים. זה משהו מאוד מוגבל בזמן, זה משהו שיסיים בסוף יוני, גם בשביל הלקוח הקיים, גם בשביל הלקוח החדשים. יש לנו עוד הפתעה קטנה, אבל אנחנו צריכים את המחשב בשביל זה, אז נקווה שהם יצליחו. לאלה שעוברים גם, או שרק? גם הלקוח הקיימים יכולים ליהנות מהחבילה הזאת, במשך הפרק הזמן הזה, זאת אומרת שאפשר להצטרף עד סוף יוני 2013, ורק עד סוף יוני 2013. יש לנו עוד הפתעה קטנה, מקווה שהם יסתכלו את זה. הפתעה מאוד פשוטה ושעונה גם לשאלות שלכם. ראיתי דרך אגב שכמה כלי תקשורת מתרגמים עכשיו רעיון של ניאל מעיתונים אנגלים או מעיתונים בארצות הברית. אז יש שאלה, מה רוצה זאביי ניאל לגבי גולן טלקום? הוא בא לבקר לארץ או לא? הוא מעורב או הוא לא מעורב?
איך הוא רואה את העתיד של החברה? למה הוא השקיע פה וכמה זמן? יהיה לכם, מקווה, תשובה על זה בכמה דקות. Oh, surprise! Xavier, merci que tu sois venu, c'est très sympa. J'ai quelques petites questions pour toi, alors je les poserai en hébreu. Je te réponds en hébreu. Réponds comme tu peux. פרי זה הצלחה טובה וגדולה, פרי מובייל בצרפת. פה אתה תומר בנו ואנחנו מתקדמים יפה. איך אתה מסביר את ההצלחה של פרי, את ההצלחה של גולן טלקום, מה אתה חושב? L'idée de départ, c'était la même, c'est que les opérateurs en place ont vraiment considéré les gens, les consommateurs, comme des pigeons. Et c'est vraiment quelque chose qui était valable en Israël avec des prix absolument délirants, des offres extrêmement complexes où on trompe le consommateur, vraiment le gruge délibérément et volontairement pour se faire un maximum d'argent et pour pouvoir payer des dividendes colossaux. Donc l'idée, c'était de faire quelque chose de complètement différent en Israël, de créer quelque chose qui soit basé sur des choses plus saines. Quel est pour toi ce nouveau standard? Le truc, c'est quoi? C'est de faire à la fois de la simplicité, de la qualité et un bon prix. Et c'est qu'au bout, que le consommateur trouve une offre honnête, c'est-à-dire qu'il a le sentiment de payer pour quelque chose qui est juste, de payer un prix juste pour quelque chose qui est bon. C'est l'honnêteté pour moi le mot le plus important. Je pense que tu n'as pas besoin de répondre parce que tu as déjà répondu. Une question qu'on me pose souvent, mais je ne peux pas répondre à ta place, pourquoi tu as décidé d'investir en Israël? Parce que moi j'adore Israël parce que c'est un pays extrêmement dynamique dans lequel il y a des gens qui créent des entreprises, qui créent des startups. C'est un pays complètement différent, qui change, dans lequel on a des jeunes qui sont dynamiques, qui ont envie de créer des entreprises, qui ont une soif de réussir, une envie de réussir. Je suis investisseur de plusieurs startups ici et j'ai encore envie d'investir ici parce que on est vraiment dans un pays qui change les choses. Tu as un conseil, un tip à donner à tous les entrepreneurs? Et attention parce qu'en Israël, il y a des très bons entrepreneurs. Alors le premier truc, c'est que je crois qu'il faut que tous les gens du monde viennent entreprendre en Israël parce que c'est un pays fantastique pour entreprendre. On a des entrepreneurs ici qui sont absolument brillants ici. Moi, je suis investisseur dans de nombreuses startups en Israël et j'adore ce pays parce que c'est un des pays les plus modernes au monde. Je pense que quand on est en Israël, je me sens comme dans la Silicon Valley. Quand on est à Tel Aviv aussi, on se sent comme dans la Silicon Valley. C'est vraiment fantastique. Je te remercie. On continue de faire la balade dans le service client.